אמר המחבר, החיבור הזה לא חיברתיו ללמד לבני האדם את אשר לא ידעו, אלא להזכירם את הידוע עליהם כבר ומפורסם אצלם פרסום גדול. כי לא תמצא ברוב דברי אלא דברים שרוב בני האדם יודעים אותם, ולא מסתפקים בהם כלל, אין להם ספק שזה אמת. אלא, אחד המילים החזקות בעולם, שכפי רוב פרסומם וכנגד מה שעמיתם גלויה לכל כך העלה מהם מצוי מאוד והשכחה רבה. על כן אין תועלת נלקט מזה הספר יוצא מנקריאה בו פעם אחת. אני לא חושב שנקרא פעם אחת בסדר שורים אני אהיה מתוקן. כי כבר אפשר שלא ימצא הקורא בשכלו חידושים אחר קריאתו שלא היו בו לפני קריאתו אלא מעט, לא הרווחת יותר מדי. אבל התועלת יצא מן החזרה עליו וההתמדה. כי יזכרו לו הדברים האלה הנשכחים מבני האדם בטבע, וישים אל ליבו חובתו אשר הוא מתעלם ממנה. ותראה אם תתבונן בהווה ברוב העולם, כי רוב אנשי השכל המהיר והפיקחים החריפים ישימו רוב התבוננם והסתכלותם בדקות החוכמות ועומק העיונים, איש איש כפי נטיית שכלו וחשקו הטבעי. אוקיי, עכשיו אנחנו נתחיל קטע חדש. כי יש שהתרחו מאוד במחקר הבריאה והטבע, על חיפושיות ועל נמלים ועל צבים ועל איגואנות ועל פילים ועל קרנפים ועל יורדי הים בפנים, שחזל אומרים שבים יש כל מה שיש ביבשה חוץ מן החולדה, שנאמר האזינו קודש וחלד. אז הוא חוקר את הלוויתנים ואת הצרכה של הדולפינים ואת קריש הלבן ואת העמלץ, ומה הוא לא חוקר? שימו לב, ואפילו לירח הוא עלה לבדוק מה יש שם. יש חיים, אין חיים. תורף. מה הסקרנות הזאת, תגידו לי? שאלה שאנחנו תמיד שואלים. אתם יודעים, יש אנשים, הוא הולך דואג לשכנים, דואג לחברים, דואג למדינה. הבית שלו כולו הרוס. הוא אומר, בואי נה, תתחיל קודם מהבית שלך, יא אחבל. דואג לכל העולם ומה עם הבית שלך? אבל הבית שלו הרוס. איך הגעת לחקור את הירח? כבר עד לשם הגעת שאת עצמך עדיין לא חקרת. בחקירה הכי פשוטה. מי אני ומה שמי? מי אני? מה זה? מה זה האני הזה? לאן אני הולך? לאן פניי מועדות? מי שם אותי פה? מי עתיד לקחת אותי מפה? מה המטרה שהוא שם אותי פה? ולמה הוא לוקח אותי מפה? האם ישנם חיים לאחר המוות? זה מחקרים שהיו צריכים להיות לכאורה הראשונים בעולם, ובזה אף אחד לא נוגע. אתם יודעים למה? פחדים להתעסק בזה. אולי אם שמא חס ושלום יחזרו בתשובה. עדיף להתעסק עם הירח. הירח לא מחזיר בתשובה. החיפושיות לא מחזירות בתשובה. הביטלס לא החזירו אף אחד בתשובה. נכון? הביטלס לא החזירו אף אחד בתשובה, החיפושיות האלה. אז האמת שאדם צריך לחזור בתשובה גם מזה. הראשון שהיה צריך לחזור בתשובה זה מדען. אתה רואה כאלה פלאים בטבע. מי ברא אלה? מי שראה פעם את המכתב של איינשטיין? ואם איינשטיין זה היה מוח מטורף. המכתב שלו הוא כותב, תראה, כשאני רואה את כל... אני לא מדייק בלשון שלו, כן? זה לא לשון של ראשונים. אבל כשאני רואה את כל הגלגלים שבשמיים, הירח והכוכבים והמזלות והסינכרון המטורף שיש ביניהם, צריך להיות מטורף כדי לא להאמין שיש בורא. מילים של איינשטיין. לא שאני צריך אותו שיחזק אותי. מי הוא ומה הוא? רק תראו, יש אחד לפחות, נורמלי אחד, אולי קצת נורמלי בין כל המשוגעים האלה, שהם הראשונים להכחיש את מציאות השם. המדענים הופכים את העולם כדי להמציא איזה פיצוץ היה. תגיד לי, למה אתה צריך לחפש פיצוצים בזמן שהדבר ברור? כשיש נברא, יש בורא. אם יש רמקול, אז יש מישהו שייצר את הרמקול. מיקרופון, יש רמקולים, אז יש מי שייצר רמקולים, יש שולחן, אז יש נגר. מה יותר פשוט מזה? למה צריך להמציא תזה חדשה בזמן שכל היגיון נורמלי אומר שכל משהו שאתה רואה, כמו שאמר אברהם אבינו, אם יש בית, צריך להיות בעל הבית. מישהו שבנה את זה. אומר המדרש, אברהם אבינו הסתכל על הבריאה, ראה שמש, אמר, וואו, כנראה שהשמש זה האלוהים. רצה להשתחוות לו. ראה לילה, שקעה השמש, אמר, לא, זה לא האלוהים. זה הירח. בא, בוקר הירח הלך, אמר, לא זה ולא זה. אומר המדרש, משל דאברהם, למה הדבר דומה? לאדם שראה בית. ראה בירה, בירה זה בניין, בית, וילה. בבוקר, הוא רואה תלוי שם על החבל בגדים אדומים.
אחרי הצהריים בגדים כחולים, מאחורת בגדים לבנים. יכול להיות שאין שם אף אחד? לא יכול להיות. צעק, הלו, מי כאן בעל הבית? אומר המדרש, כך צעק אברהם אבינו, מי כאן בעל הבירה? הציץ אליו בעל הבירה, אז הקדוש ברוך הוא ואמר לו, אני בעל הבירה. מי שמחפש את השם ימצא אותו, שנאמר בפסוק ומשחריי, ימצאוני. מי שמחפש אותי ימצא אותי. אבל יש כאלה שמנסים הפוך על הפוך. הוא לא רוצה לדעת את השם. למה אם הוא ידע את השם זה יחייב אותו, הוא מעדיף לחיות חיי הפקר, לעשות מה בא לו. למה אני צריך לדעת שיש כאן בעל הבית ואז ממילא אני חייב לו? האדם לא אוהב להיות חייב לאף אחד. האדם בטבעו שונא, תשמעו טוב, את מי שעשה לו טובה. מה? איך זה יכול להיות? כן. כי האדם לא אוהב להיות חייב טובה לאותו אחד, אז הוא מרגיש שנאה כלפיו. כך כתוב בחז"ל. אז יוצא שהעולם הזה, רבותיי, עולם אומר המהר"ל מפרק מלשון נעלם. הכל נעלם פה. שום דבר כאן לא ברור לעיני המתבונן, אלא אם כן באמת יגיע לחקר ולהתבוננות. וזה אומר הרב, יש אנשים שיתרחו במחקר, לחקור את תכונת המים ותכונת האש, את תכונת החיפושיות, תכונת הנמלים, תכונת החגבים ותכונת הנחשים. ואחרים ייתנו כל עיונם לתכונה ולהנדסה. ואחרים למלאכות. הוא אוהב ליצור, הוא זה נגר, זה זגג. כל אחד במאומנותו הוא. ואחרים ייכנסו יותר אל הקודש, היינו לימוד התורה הקדושה. מהם בפלפולי ההלכות, מהם במדרשים, מהם בפסקי דינים. גם בתורה אתה יכול לראות כל אחד, אין אדם לומד תורה למקום שבו חפץ. אך מעטים יהיו מן המין הזה אשר יקבעו עיון ולימוד על ענייני שלמות העבודה. כמה אנשים, אומר הרב, אתה מכיר שישבו ללמוד מוסר. שישבו באמת ללמוד את שלמות העבודה, לראות מה חובתו בעולמו. למה נבראתי? מה השם אלוהיך דורש מעמך? מה באמת השם מבקש ממני? זה רבותיי דבר שלצערנו אומר הרב חסר מאוד. אך מעטים יהיו מן המין הזה אשר יקבעו עיון ולימוד על עיני שלמות העבודה, על האהבה, אהבת השם, על היראה, על הדבקות ועל כל שאר חלקי החסידות. ולא מפני שאין דברים אלה עיקר אצלם. שאל אותם, יגידו לך, בטח זה העיקר. אלא, מה יגידו לך? אם תשאל להם, כל אחד יאמר שזהו העיקר הגדול. ודאי זה העיקר הכי גדול, להיות ירא שמיים ואוהב השם. ושלא ידומה חכם, שיהיה חכם באמת, שלא יתבררו אצלו הדברים האלה. פשוט. נו, אז למה אתם לא לומדים את זה? אך מה שלא ירבו לעיין עליו, אז למה אתם לא לומדים את זה? או מפני שרוב פרסום הדברים ופשוטותם אצלם. זה פשוט! אני יודע שאלות הישמיים! צריך להיות עובד השם, אני יודע! נו, אני אשאל שאלה. ואם אני יודע, זה הופך אותי לירא שמיים? אם אני יודע, צריך להיות ירא שמיים, זה הופך אותי לירא שמיים? אם אני יודע שאני צריך להיות אוהב השם, זה הופך אותי כבר להיות אוהב השם? אגידו נעלי, אם אדם יודע ש... לשתות אלכוהול זה לא טוב, זה כבר הופך אותו ללא שותה אלכוהול? אם אדם יודע שלעשן סמים זה דבר רע, זה כבר הופך אותו ללא מעשן סמים? אם אדם יודע שלאכול שומנים ולאכול סוכר זה לא, אז הוא באמת מפסיק לאכול? לא. למה? אבל אתה יודע. מה התשובה? אתם יודעים? כי אתה לא מתעסק עם זה. אם אתה תלמד את זה באמת בעיון לעומק, ואתה תבין את הפעולה איך הגוף עובד, ואתה תבין כמה זה מזיק, אין סיכוי שאתה תיגע בזה. אך למה? אתה לא משתנה? כי אתה באמת לא לומד את זה לעיון ולעומק, אתה באמת לא יודע את פעילות הגוף, אתה לא יודע כמה זה משבש לך את כל המערכות. אמנם לא מרגישים את זה מיד, אבל במשך השנים זה עושה את העבודה ויפה מאוד. חסימות עורקים, עלייה של הסוכר, עליות של לחץ דם, דברים מזוהים. למה? אמרתי לכם פעם, כשאדם צעיר אומר לעזאזל הבריאות העיקר הכסף. כשהוא מבוגר, הוא אומר לעזאזל הכסף העיקר הבריאות. כשהוא צעיר, הוא מבזבז את כל הכסף שלו בשביל ליהנות, הוא מזלזל בבריאות. כשהוא מתבגר, הוא מבזבז את כל הכסף על הבריאות. אתם מבינים איך זה עובד? וזה אחד הדברים הכי מטורפים שיכולים להיות עלי אדמות. למה הוא לא מגיע לזה? כי הוא באמת לא מתבונן בזה. התבוננות, רבותיי, זה לא להגיד אני יודע. לא. התבוננות זה להיכנס לנושא, ללמוד אותו, לנתח אותו ולהכניס אותו לתוך הלב, כמו שדיברנו שבוע שעבר. וידעת היום ושבותי לבבך, אינו דומה את החזה לתא שמע. שאני רואה את הדברים, שאני מגיע למצב של תאמו וראו כי טוב השם, אני אגיע לראייה, לדעתי מה אני כבר רואה.
אני לא, אני לא מבין, אלא אני, בעיניים שלי אני כבר רואה את האמת, ואני מבין, וואו, כמה זה אמיתי. וזה דבר, רבותיי, שהוא לא יכול להיות בעולם, אומר הרב, אם אתה לא תשנן את הדברים ותחזור עליהם. ותתחן אותם, ותתחן אותם, וכל החיים. אין מצב שהאדם יכול להגיד, פה, זהו, אני כבר יודע. זה לא דבר שתלוי בידיעה, זה העניין, זה מה שהרב מנסה להדגיש לנו. זה לא תלוי בידיעה. זה תלוי בחזרה ושינון. כמה לשנן? כל זמן שאתה חי. כל זמן שאתה חי, אתה צריך תמיד להעיר את עצמך, ולהגיד את זה לעצמך, ולשנן את זה לעצמך, ולהחדיר את זה לעצמך לתוך הלב. אם זה לא יקרה, פשוט, לאט לאט, אפילו אם עלית למעלה, הפסקת לעלות, הפסקת ללמוד מוסר, אם אין אתה עולה מעלה, מעלה על כוח, אתה יורד מטה מטה. אדם עומד עם רכב בעלייה. בסדר? מי שלמד פעם עם המכוניות הישנות שהיו עם גיר רגיל, אז הוא מלמדים אותך לעשות זינוק בעלייה. וואו, כמה הנהגים היו שונאים את זה. זינוק בעלייה נכבל להם האוטו. הוא לא יודע להרים את הקלאץ' בזורה הנכונה, נכבל לו האוטו. הטסטר לך, אומר לך רגע, עוד פעם, נכבל לו האוטו. עוד פעם, בואו, נכבל לו האוטו. עוד פעם, נכבל לו האוטו. מורה לפעמים, בואי נראה, מה יש לך את זה? אין לך רגש ברגל, לאט לאט. בום, זורק את הרגל, בום, זורק את הרגל. רבותיי, כל אחד יודע שאם אני אעמוד בעלייה ואני ישחרר את האוטו ולא יהיה לי כוח לדחוף למעלה, אתה יורד חזרה למטה. העולם הזה, רבותיי, ידעו לכם, הוא עלייה גדולה והוא גם ירידה גדולה. פעם מישהו שאל שאלה מאוד מעניינת. אמר לו, כבוד הרב, תגיד לי, מה יש בעולם? מישהו שאל אותי, הוא לא ידעתי לענות לו, יש יותר עליות או יותר ירידות? אמר לו, טיפש, כל עלייה היא ירידה, ממילא נמצא שהעליות, מספר העליות והירידות הם אותו כמות, אותו מספר. אין דבר כזה עלייה וירידה. זה לעיני המתבונן. אתה תעלה, אז אתה לא תרד. אתה לא תעלה, אז אתה תרד. אם אנחנו היינו מבינים את המושג הזה של עלייה, לא היינו מסתפקים בכלל בקטע של הירידה. כשאתה תבין שאם אתה לא תעלה, אתה תרד, אז אתה ממד לתמיד יהיה לך את התשוקה הזאת לעלות למעלה, כי אתה תפחד ליפול למטה. אתה תמיד מבין שאתה חייב לעלות. ברגע שעצרת, תדע לך, גמרת את הסיפור שלך. יש. היה פעם, אני זוכר שהייתי ידע משחק מחשב כזה של מדרגות נעלמות. מכירים את זה? הוא עולה והמדרגה נעלמת, אתה עולה, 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 ואתה צריך לזנק. אבל אם חיכית שנייה אחת, נפלת למטה. יש מדרגות נעלמות, הלו, תן לך כל מדרגה שאתה... עצרת שנייה, איבדת את המדרגה, אתה נופל חזרה למטה. אין קטע של עמידה בעבודת השם, אין דבר כזה. ושמתי לך מהלכים בין העומדים האלה, מי נקרא עומד? מלאכי השרת. בני האדם הנקרא? מהלכים. אנחנו תמיד הולכים. או הולך קדימה, או הולך אחורה, אבל תמיד הולך. אם אתה לא תעצור את מרוץ החיים, לעצור להתבונן, ואתה תהיה בגדר של סוס שוטף במלחמה, כמו שדוד המלך אומר, אף פעם לא יהיה לך זמן להתבונן. אף פעם לא יהיה לך זמן ליהנות מהחיים שלך. אתם יודעים, אנשים במרוץ של חיים, אין להם זמן ליהנות לא מהבית. הוא קונה בית כל כך מפואר, אין לו זמן ליהנות מהבית. הוא הולך מאוחר, מוקדם לעבודה, וחוזר מאוחר שהוא כבר חצי מת והולך לישון. אין לו זמן ליהנות מהילדים, אין לו זמן ליהנות מכלום. וכל החיים שלו במרוץ אחד גדול, איך להגדיל ואיך להגביר, אף פעם הוא לא עצר להתבונן, אף פעם הוא לא עצר לחשוב. תגיד לי, מה התכלית? מה התכלית? כמו שאמרנו שבוע שעבר, סביב שמת הלכון, כל הזמן אותו מרוץ, אותו סיבוב. אבל אף פעם אתה לא עצר לחשוב. וזה לא אומר, רבותיי, שזה מדובר רק לאנשים שנמצאים מחוץ לתורה, גם בתוך התורה. יש מרוץ כזה של, כמו שהרב כותב פה, הדברים הם מטורפים. הרב אומר שאנשים מרוץ ללמוד עוד גמרא. עוד גמרא, ועוד ש"ס, ועוד זה, ועוד הלכות, מצוין. אבל תגיד לי, שואל הרב, תגיד לי, בעניין העיקרי הכי גדול שיש מסביב לכל התורה, שזה לימוד המוסר, שזה הבניין של האישיות שלך, של הקרבה שלך עם השם, האם שם השקעת? האם שם גם כן שמת לב לעצמך שאתה צריך לעלות? כי אם אתה חליל עבר מינן לומד תורה, ואתה לא ראוי ללימוד התורה, אתה עם מידות מושחתות, אתה עם חשקים של, של, של עבירה, אתה עם מחשבות של עבירה, אתה עם כל מיני דברים שלא צריך להיות, חס ושלום על הלימוד שלא יכול לאמר, ולרשע אמר אלוהים עליך לספר חוקיי, ותשא בריתי עלי פיך. מה אתה עושה? אז מה אני צריך לעשות? א' שבא' זה סור מרע, ואחרי זה עשה טוב, סור מרע ועשה טוב. לא שייך שאדם יעשה טוב, והרע מקונן בקרבו, זה טובל ושרץ בידו. אלא מה צריך לנקש? אדם רוצה עכשיו לשתול שדה, לשתול דשא בגינה שלו. הוא יכול לקחת את, ה, את, ה,
מרבדים של הדשא היום המוכנים ולשים את זה על הקוצים ועל הברקנים ועל היסבייה ועל היבלית. הוא יכול לשים. זה יראה יפה, אבל זה לכמה ימים עד שזה מת. לא להחזיק מעמד. מה צריך לעשות? צריך לנקש וצריך להביא טוריה ולעקור את זה מהשורש. עבודה זרה צריך לשרש אחרה, למה לא? אם לא, היבלית גודלת חזרה. יבלית זה כמו מפלצת. יש לו כוח אימים. והיא תתגבר על הדשא והיא תהרוג אותו. היא יותר חזקה מהדשא, הרבה יותר ממנו. אין מישהו יותר חזק מהיבלית. היא גדלה בכל תנאי, בחום, בקור, בשמש, בצל, בלי מים, בלי מים זה גדל. דשא הוא עדין. אז אתה רוצה להצליח? תשקיע, תעקור. תעקור את כל הדברים הרעים מסביב, תנקש, תסתכל את כל האבנים, תישר את השטח, שים, שב תזבל ותשקה, וואו, השתבח שם עולד, כגן השם, כארץ מצרים. אבל אם אתה לא תעשה את זה, נראה לך שהעבודה היא קלה, עזוב, אין לי כוח לנקש, אין לי כוח להתעסק עם הרע, אני אתעסק בטוב. בסדר, זה יראה יפה ליומיים. אבל אחר כך אתה תראה שכל העבודה שלך ירדה לתימיון. סור מרע ועשה טוב. קודם כל צריך את הסור מרע. סור מרע, רבותיי, זה הלימוד המוסר. הלימוד המוסר מוציא מהאדם את הרע, מלמד אותך לעקור את הרע מהשורש. ברגע שהאדם לא מתעסק בזה, הרע הולך וגובר, והרע הזה, זה היבלית הזאת, תשחית לך גם את הדברים הטובים שעשית. ברוך אתה, אדוני. ולכן רבותיי, חז"ל אמרו שאסור ללמד תורה לתלמיד שאינו הגון. וכל הלומד תורה לתלמיד שאינו הגון, כאילו זורק אבן, כאילו זורק אבן למרקוליס, שנאמר כי צרור אבן במרגמה. מה אתה עושה? ללמד בן אדם שלא הגון תורה, תראה לאן הוא ייקח את זה. הוא חס ושלום יכול להיות הכי נורא בעולם ולהשתמש בתורה לדברים אחרים, לקנטר וללכת ולנגח את התורה. תוך קודם כל לעקור לו את הרע מהשורש, ללמד אותו איך להתנהג, איך להיות בן אדם, איך להיות ירא שמיים, איך להיות עבד השם, איך לכבד את הבריות, דרך ארץ קדמה לתורה, לדבר אותו, ואז, שהוא עולה על המסלול של התורה, וואו, איזה יופי, יופי, יפית מבני אדם, הוא צריך חן בשפתותיך. וזה אומר הרב, אפילו בקרב תופסי התורה, יש את המושג הזה, את הטעות הזו, שלכאורה לימוד המוסר זה משהו זניח, זה, אתה יודע, כמו שהרב כותב בהמשך, שמי שיראו אותו לומד מוסר, לא ישייכו את זה אלא לגסי השכל וקשי התפיסה, אז הוא לומד מוסר, בסדר, זה טוב לסכנים, אתה יודע, לאנשים שאין להם מה לעשות, אבל מי שבאמת רוצה ללמוד תורה, תלמד בסוגיות ותלמד, לא שהרב בא למעט בחשיבות הסוגיה, חלילה, חלילה, אבל מה? תדע לך שזה בלי זה לא ילך. כל אחד במקומו הוא. לימוד התורה תלוי בלימוד המוסר. בלימוד המוסר תלוי בלימוד התורה. זה אחד תלוי בשני. כמו תורה ותפילה. התפילה תורה תלויה בתורה, והתורה תלויה בתפילה. בזכות התפילה לימוד תורה טוב, יהיה תפילה טובה. יהיה תפילה טובה, יהיה לימוד טוב. וככה זה גלגל. זה כמו אם אין קמח, אין תורה. אם אין תורה, אין קמח. כל אחד מהם הוא גורם לגלגל להמשיך להסתובב. הקמח נותן כוח לאכול, מחזק את הגוף, לומד תורה. לומד תורה, אז התורה מביאה ברכה שיבוא קמח. וככה זה הולך, רבותיי, הגלגל ומסתובב. מסתובב, כמו שיש לנו בבריאה שלנו, הכל מדויק. זה אוכל את זה וזה אוכל את זה, קוראים לזה גלגל החיים. זה אוכל את זה, אבל הכל מדויק. את הכל עשה יפה בעיתו. מדויק עד להפליא. אין שם נפתל ועיקש, אין שם החיסרון של משהו בבריאה. הכל מדויק עד להפליא. אין מציאות בטבע של שואה אקולוגית. אין דבר כזה. אם לא יעשה את זה האדם, זה לא יקרה לעולם. אם לא היה האדם משחית את הים, ימה מה שנקרא, לא היה דבר כזה מיטה של דגים בים. אין דבר כזה. רבותיי, אין דבר כזה. גם אם בטבע יש מצב שיש דבר בר מינן, ומתים אלפים של בעלי חיים, שמה שמתים בג'ונגלים זה אלפים. עשרות אלפים. של תאויים, של, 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 של... של גנו, זה כמויות מטורפות. אתם יודעים, זה נרכב. זה נרכב בשטח. זה נרכב בשטח, זה עושה זיהום. זה עושה זיהום, כל בעלי חיים ימותו. יש לנו בטבע גם כן, רבותיי, עובדי עירייה. השם עשה בטבע גם כן עובדי עירייה. שהם עובדים בתברואה, מגיעים הנשרים,
מגיעים הצבורים. תשאלו אותי אם הם שהם אוכלים נבלה מסריחה, קורה להם משהו, יש להם מערכת כל כך מתוחכמת בבטן, גם יאכל נבלה הכי מסריחה, שאם אדם רק ייגע וימות באותו רגע, אצלו בבטן זה צבעי לחלוטין. יש לו מערכת עיכול מטורפת שמעכלת כל דבר. רקוב, מקולקל, מה שאתה רוצה, הכל בסדר. יש צבועים, יש נשרים. עכשיו, למה יש צבוע ויש נשר? אתם יודעים. הצבוע אוכל את הבשר שמלמעלה. הנשר יש לו לשון מחוספסת, הוא מלקק עם הלשון שלו, היא מקלפת את הבשר גם שעל העצם. רגע, אבל נשארים עצמות. זה מטורף, אני מספר לכם. מטורף. נשארים עצמות, עצמות גם יכולות להביא חולי. אי אפשר לחדור את העצם, אין חדירה, העצם היא סגורה. יש סוג של זבוב שהוא בא והוא שם חומר וזה פותח את העצם. אחר כך נכנסים פנימה, חסלים את כל מה שבפנים. בקיצור, בסוף מה שנשאר על השטח, רבותיי, פלסטיקים. אין לזה שום דבר שיכול להזיק בטבע. זה מטורף. צואה, חוץ מכבוד המקום וכבודכם, צואה שגנו מגיע לשטח. זה מגיע בסדר גודל של לפעמים מיליון ראשים, 2 מיליון ו-10 מיליון. אתם תארים לעצמכם שכל אחד עושה רק, חוץ מכבודכם, גלל אחד. כמה נהיה? 10 מיליון. אבל כל אחד לא עושה אחד. זה היה נערה. וזה לא יום אחד, הם נמצאים שם בשטח לפחות 3-4 חודשים. תארו לעצמכם איזה גובה זה היה צריך להיות. נו, מה היה נהיה שם? אוי ואבוי. חיפושיות זבל מגיעות, רבותיי, וזה העובדי העירייה. והם מפנים את כל השטח. והם רבים ביניהם, ייקח את הגללים. לא נשאר בהם עד אחד. השטח מדויק. רבותיי, הקדוש ברוך הוא סידר את הבריאה מפחיד. מי שמסתכל, מתעלף. אין בבריאה משהו מיותר. יש הרבה יתושים, יש עכביש. יש הרבה עכברים, יש חתולים. יש סדר, יש סינכרון בבריאה מדויק. אם האדם לא מפריע באמצע, אין מציאות של חוסר של פריט אחד. אין דבר כזה, ואמרתי את זה מן עוד פעם, אני אחזור עוד פעם. אין דבר כזה בבריאה, דבר כזה הכחדה בבעלי חיים. אין סכנת הכחדה. מי שעשה את ההכחדה זה בני האדם. בני האדם תפסו את דובי הפנדה, לקחת להם את הפרווה, עשו להם הכחדה. תפסו את הטיגריסים, נהיה להם סכנת הכחדה. כל בעל חיים צורה סכנת הכחדה זה בני האדם עשו את זה. בטבע, אם נשאיר אותו ככה בלי האדם שיפריע, הכל בסדר. מי ברא עולם כל כך מדויק? זה יכל להתאבות משטות מדבר ש... בעל הבית עשה פה מערכת כל כך מדויקת והאדם לא עוצר להתבונן וראו מי ברא אלה ולשאול את עצמו בוינה מה חובתו בעולמו שזה המילים שהרב עוד מעט יתחיל את הספר יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה מה היסוד שיתברר והתאמת אצל האדם מה חובתו בעולמו מי הביא אותי לכאן? למה הוא הביא אותי לכאן? מה מטרה בעולם הזה? מה המטרה? ללכת להפגין בבלפור? זה מטרה? המטרה היא ללכת להעביר צמיגים? המטרה היא מה? אני לא מבין. ללכת לים בקיץ? לנסוע להוואי? לתפוס גלים? ספרו את זה לידידיי. אני רוצה לדעת, מישהו אחד שיכול להצמיע, נגיד לי הרב, אני יכול לסמן מטרה. מטרה להסתובב עם בנות. לכן זאת מטרה? לא, זה לא מטרה. המטרה ללכת לספר לראות בעלי חיים. זה מטרה? גם לא מטרה. אני חושב שבספר היום צריך לשחרר אותם שיבואו לראות בני אדם. נראה לי שזה צריך להיות איזו אטרקציה, שהם לא רואים אף פעם בני אדם, שיבואו, יראו, יגידו, ברוך שלא עשני. ברוך שלא עשני, אני לא אמשיך אפילו. כאלה משוגעים, תחזיר אותי לספר, כבוד הרב. תחזיר אותי לספר. אני לא רוצה לראות את זה. בני האדם עקפו את בעלי החיים הרבה יותר. בעלי חיים הם נפלאים, סוכריות. יש להם טבע, ימצאו נוסע. האדם, פרי האדם. כל תכונות, כל בעלי החיים הרעות נמצאות באדם אחד, כך כותב הזוהר הקדוש. אז מה אני עושה? איך אני מתקן את עצמי? אני מטבעי רע. איוולת קשורה בלב נער, שבט מוסר יחיקן ממנו, אומר שלמה המלך. נער זה אני, נער זה אתה. האיוולת הזאת קשורה בליבנו, כי היינו נערים. גם אם אתה לא נער, עכשיו היית נער. ואם לא נערת מעצמך את אותו נער, נשארת נער. אנשים חושבים שאם הוא מתבגר, אז הוא משתנה. זה שאתה מתבגר, משתנה המספר. 55, 58, 62. אתה אותו אהבל, נשארת, היית. לא משתנה כלום, רבותיי, השנים לא משנות. אז מה אני אעשה את שלו? מה זמן אני אעשה? נער, ראיתי גם זקנתי, לא ראיתי אהבל אחד שהשתנה אם לא עבד על עצמו. לא ראיתי. זה שטויות. אתם ראיתם פעם, לשאול אתכם שאלה, אתם מכירים מישהו משוגע שהכרתם אותו שהשתנה בגלל השנים, אם הוא לא עבד על עצמו? מישהו אומר לי כן, אני אומר לו, יש אשפוז קרוב. אין דבר כזה. אין מציאות כזו, רבותיי, אדם שלו. אחד לא מתאמן, בוא ניקח, אנשים אוהבים את הדוגמה הזאת. אנשים מתאמנים, מפתחים שרירים, שוק הימין, חזה התנופה, ורד הגליל בבטן, כנפיים, נוצות, בסדר, הכל טוב.
אני אשאל שאלה. האם ייתכן שמישהו יגיד לך, תגיד לו, למה אין לך שרירים? אוקיי, אח שלי, השנים יעשו את שלהם. שנים יעשו את שלהם, שיהיה לך שומנים בכל הגוף, זה השנים יעשו. ראיתם פעם מישהו שנהיה לו שרירים לבד, קם בבוקר? אני לא מאמין. בואי נה, נהייתי גודזילה, נהייתי מצ'יצה. נהיית שום דבר, חמר. אין דבר כזה. אין מציאות, רבותיי, להשיג בעולם הזה בלי עבודה. אין. ובפרט כשמדברים בתורה ובמידות ודרך ארץ. זה עבודה, רבותיי, קשה, עבודה מסיבית, ועבודה שהיא, איך אומרים, היא לא ניתנת להפסקה. היא כל הזמן, יום יום, יום יום, יום יום, יום אחד נטשת, אתה כבר מרגיש את הירידה. עוד עבודה ועוד עבודה, ואין הפסקה, אין חופש בזה. אין חופש בזה. גדולי עולם, הרב חידה כותב, יום שלא למדתי מוסר, הרגשתי קרירות ביראת שמיים. אני מוכן לקנות את הקרירות ביראת שמיים של הרב חידה. אני חושב שאני אתעלף באותו רגע. אבל הרב שח, עליו השלום, אמר על עצמו, תקשיבו טוב, הרב אליעזר מנחם שח, אמן שח, שהיה ענק שבענקים, היה אומר כך, יום שאני מרגיש בו, אני יודע מה הרגיש, אבל חולשה באמונה, הוא מרגיש חולשה באמונה, אני קורא פרשת בראשית, וזה מחזק אותי באמונה. קורא בראשית. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. מה זה? התבודדות. וואו. תראה איזה עולם. תראה איזה בריאה. תראה השם לקח את האדם. והעבירו על כל הנה גן עדן. ואמר לו, תן דעתך שלא תחריב את עולמי. איך הקדוש ברוך הוא פקד אותו על עץ הדעת. אותו על עץ הדעת, אותנו על התורה. בוא הנה, מה איתך? אתה עושה את מה שהשם מבקש ממך. אתה מקיים את המצוות. אתה לא מקיים את המצוות. אני מבין אותך, אין לי בעיה, אני מבין אותך. רבותיי, מבינים את הבן אדם, אתה רוצה ליהנות, הכל בסדר. תהנה בגבול המותר. למה? אומר, המסילת ישרים בהמשך דבריו, בספר בפנים, אומר, אדם צריך להיות טיפש. אם הוא יודע שעכשיו נותנים לו לאכול, ואחרי שהוא יגמור לאכול את המנה הכי טעימה מה שהוא רוצה, יגרס השופט בחצת שיניו. איך שאתה גומר לאכול, תכנס לכלא 10 שנים. נביא לך את האוכל הכי טעים, אתה אוכל? אבל אתה מסיים לאכול, תכנס לכלא 10 שנים. בואי נקחת האוכל, קחת זה, את בבלי את המוח. למה? אבל זה ענה. אני אתן לך עכשיו ליהנות שבוע, חודש, מכניס אותך לאי, ששם רק נהנים. מה בראש שלך אתה עושה? אין משהו שאתה מדמיין ולא. אבל אחרי זה אתה חסר שאני מכלא. עושה או לא עושה? אני מתערב אתכם שאפילו אחד לא יעשה. גם המטורף הכי מקדוש שאתם מכירים לא יעשה. לא חודש, שנה. אבל אתה אחרי זה 10 שנים כלא? לא יעשה. אם אדם היה יודע, רבותיי, מה זה? עזבו את עכשיו, גיהנום, גן עדן, עזבו. הבושה, אומר הרמב"ן, הבושה שתשיג את האדם, ליום הדין, שיפגש מול האמת, שיעמוד מול הבורא, וירגלה שחי בשקר. הרגע הכי קשה בעולם זה לאדם לעמוד מול האמת ולראות טעיתי. אין משהו, רבותיי, שיותר מביך ויותר מביש. זה טעות, ואתה אומר, איך עשיתי? בוא נה, צריך להיות, זה צריך להיות מפגר טורבו, כאילו. משהו, יעני, איך הגעתי לכזה טמטום? אני לא מבין את עצמי, אתה כועס על עצמך ברמות. וכשאדם כועס על עצמו, לפעמים זה כעס הרבה יותר מהלך מישהו אחר. זה משהו שאתה רוצה להיקרע מבפנים. איך עשיתי כזו שטות? איך הגעתי לכאלה תובנות מטופשות? ואתה מבין שכל זה לא היה תובנות. אתה מבין שכל זה היה פשוט עיניים סגורות, חסומות מפני התאווה. לא ראית כלום חוץ מתאווה. מה שראית זה התאווה עמדה מולך, וכל מה שבצד ביטלת אותה. עזוב, שתייה, תעזוב אותך, עזוב אותך. עזוב את הדתיים האלה, עזוב. לעמוד בסוף מול הקדוש ברוך הוא רבותיו ולראות שטעית, אין יותר גבוה מזה. כתוב שאחי יוסף, הדבר הכי נורא שהם חוו בחייהם, הכי נורא, זה היה כשהם עמדו מול האמת והם קלטו שהם טעו. הם היו בטוחים שיוסף הוא בעל החלומות והוא מגיע לו מיטה, ובסוף הם קלטו שהם טעו, הם שיתפו שכינה וגם בכל זאת הם טעו. אין יותר גרוע מזה. אין בעולם, רבותיי, דבר יותר נורא מלעמוד מול האמת יום אחד ולגלות שחיית 10, 20, 30, 40, 80, 90, 100 שנה בטעות. אדם שלא עבד את הקדוש ברוך הוא ועבד את יצריו 100 שנה, 90 שנה, 80 שנה, לא שנה כמה, איזה בושה תשיג אותו ליום הדין. אתם יודעים איזה בעסה זה להיות שמאלני ולהיות בטוח שאתה צודק בכל, והם הכי בטוחים, זה הכי בעיה. הם הכי חרדים בקטע החילוני.
השמאלנים זה החרדים של החילונים. זה אצלם, איך שמעתי יום, הם אמרו, צריך להילחם בכל הכוח מפני חורבן בית שלישי. בית המשפט זה הבית השלישי שלהם, אתם מבינים? להילחם שלא יחרב הבית. וואה! ואנחנו מתפללים שהוא יחרב. אנחנו מתפללים שיתחרב הבית הזה כבר. כי כשהוא יחרב, ייבנה הבית המקדש האמיתי. הם בטוחים ב-100% שהם הכי צודקים. וכל טענה שאתה תגיד להם, הוא לא נותן לך אפילו לדבר. כי אתה כזה מטומטם בשבילו. אתם יודעים מה זה להרגיש 100% צדק? ולבוא מול הבורא ולהגיד, תרגיש לכם, בואי נה, איזה מטומטם הייתי. בואי נה, אני לא נורמלי. אם היה נותן לאוזן שלו פעם אחת להקשיב, לשני, לשמוע את הצד האחר. רבותיי, אחד הבעיות שהיו בחורבן בית המקדש, שהיה שנאת חינם, אנחנו לפני 9 באב, לא מוכנים לשמוע את הצד השני. לא נותנים לו הזדמנות להביע את עצמו אפילו, לא רוצים לשמוע. להקשיב, יש לך מה להגיד שהוא סיים? תגיד. אבל תשקול את הדברים בפלס. אל תנהג לפי האמוציות והרגשות שלך. הלו, אם האמת אומרת שהוא צודק, לך קבל את האמת ממי שאמרה. אם האמת אומרת שאתה צודק והוא יוריד ראש, חזק וברוך. ברגע שיש רבותיי אמת שהיא נר לרגלינו, הכל בא, לא סתם הקדוש ברוך הוא תמו אמת. אם העולם היה מתנהג בסדר של אמת, אין ריבים, אין צרות, אין מחלות, אין כלום, הכל בסדר. גם בין בני זוג, גם בין בני משפחה, גם בין שכנים וגם בין עובד מעביד. הפוך, העובד היה רודף אחרי המעביד לשלם לו כמה שמגיע לו. אתם יודעים שרבנו הארי, הרי אם אדם היה יודע מה גודל האחריות שלו שיש לו עובד, הוא היה רועד, אני חייב לו. אז הוא היה רוצה לשלם לו כמה שמגיע לו, ולא... חז"ל אומרים שמי שיש לו פועלים, צריך להגיד להם בתחילת העבודה. אמרה במסכת בבא מציעא בפרק הסוחרת הפועלים, צריך להגיד להם, אתם עובדים אצלי ועל מנת שאני נותן לכם לאכול לחם, נגיד, ושמנת. שאם לא כן, אפילו נותן להם כסעודת שלמה בשעת מלכותו לא יוצא ידי חובה שהרי בני מלך מלכי המלכים הם. אתם שומעים מה שזה? אי אפשר לתאר מה זה מדרגה של יהודי. כאילו, העובד, מי שבאמת מבין מה זה גזל, אז אני לא צריך לחכות שהוא הנגזל ירדוף אחריי. אני ירדוף אחריו כי אני מפחד מהגזל. אני סיפרתי לכם פעם, אין הרבה מקרים, אני אספר לכם אחד מהם. אני פעם הלכתי, הייתי גר בבני ברק, והייתי הולך מהבית עד למכולת, והייתי קונה דברים, וכל הידיים שלי מסקיות, ויש לי דרך ללכת, ושמש וחם, והסקיות כבדות, ואני סוחב אותם, אתם מרגישים את זה שפה נהיה לך חור. ובאמצע הדרך אני עוצר, אני אומר, משהו לא מסדר, אני מוציא את החשבון, ואני קולט שהוא עשה חשבון לא נכון, ואני חייב לו עוד איזה 50 שקל, אז זה היה הרבה כסף. חזרתי את כל הדרך אליו, ואני אומר לו, אלי, אומר לי, מה? אומר לי, טעות בחשבון, אמרתי לו, טעות בחשבון. אין מצב שיש טעות. חשב טעות לטובתי. אמרתי לו, לא, יש מצב. שאתה תבין על מה, תגיד לי, יש מצב. אמרתי, אומר לי, מה? אמרתי לו, לא, אתה עשית פחות, אני צריך לשלם לך יותר. כן? פתאום זה בסדר. אבל זה נהיה מסור. הראתי לו, אומר, וואו, תודה. אומר לי, תגיד לי, אבל מה, אתה עזרת את כל הדרך בשביל זה? הרי אני לא הייתי שם לב. אמרתי לו, קודם כל, למה שאלת למה חזרתי את כל הדרך? אני אגיד לך, הרבה יותר קל לחזור משם עד פה מאשר לחזור בגלגול. זה הרבה יותר קרוב. ודבר שני, אם תשאל אותי, אתה לא הרגשת, אבל לשם למה להרגישו. מה זה משנה, הרגשנו, תגיד לי, מה זה, זה טעות עקו מותרת, טעות ישראל מותרת? זה גזל. תשמע, כל הכבוד. צריך את כל הכבוד שלך. זו מציאות, כך צריך לחיות. זה התורה אומרת, זה אני עושה. אין פה... תראה, אני לא צריך שומרים. אתה כשאתה לומד מוסר, אתה שומר של עצמך. הם אחד, אתם לא מבינים, אנשים לפעמים שוגעים, לא שמים לב מה הם עושים. נתתי למתדלק 100 שקל, ומחזיר לי 200 שקל. אמרתי, וואלה, אני בא לתדלק פה כל יום. אמרתי לו, אח שלי, הכל בסדר? אמר לי, מצוין, שיהיה לך לילה טוב. אמרתי לו, נשמה, שיהיה לך גם בוקר טוב, אתה התעוררת? אמר לי, מה? אמרתי, תגיד, תן 5 שקל, תותן לי 200, אפשר לבוא לתדלק פה כל יום? לא, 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 אמרתי, תפסיק לשן סמים באמצע עבודה, קח את הכסף שלך. אמר לי, בואי נה, כל הכבוד לך. אמרתי, אני לא מבין מה כל הכבוד, תגיד להם, מה, אני גנב? וואלה, אני לא הייתי מחזיר. אמרתי, שזה, אני לא אתה. בואו נתבונן, אני לא מצליח להבין. מה, אתה לוקח משהו של מישהו אחר, מה, אתה גנב? מה, אתה כזה עלוב, אתה כזה אפס?
מישהו עבד אצלך, אתה לא תשלם לו, תגיד לו, אתה בן אדם נורמלי? שאנשים מדקדקים, לא שבאמת יש לו בעיה בעבודה. הוא רוצה להוריד לו כסף, אז הוא מחפש בעיות. על זה אני מוריד לך 50, אז הוא... תגיד לי, מה אתה, משרד התעשייה והמסחר? מה הולך איתך פה? מה הסיפור שלך? אתה פשוט בן אדם גזלן, בנפש שלך, ואתה רוצה לעשוק את האיש הזה שעבד פה. מגיע לו את הסכום שלו, אלו, ביומו תיתן שכרו, יש לך מצוות הסדר אורייתא, תן לו! תן לו! אבל זה חוסר התבוננות, רבותיי, ואדם נשחק ונעשה יותר ויותר מחוספס, עד שהוא הופך להיות למצב כזה. אתם יודעים, אצל הסינים, שהם מתאמנים באימונים שלהם, בקונג פו וכו', אז הם הופכים, רוצים להפוך את עצמם למצב שאין להם רגישות בכלום. אז הם יכולים לתת בוקסים בכל רותח, בוקסים בזכוכיות, להפוך, זה כבר אין רגש, הוא נותן בוקס, לא מרגיש כלום. הם הולכים עם הרגליים שלהם על חול רותח, על ברזלים, על... מגיע למצב שהוא לא מרגיש, הוא יכול לעמוד על, על מסמרים, והוא לא מרגיש שום דבר. מה קרה? האור כבר נהפך להיות מת. יש אנשים, רבותיי, שבנפש הם הפכו להיות אור מת. הוא לא מרגיש. אתה לפעמים משתגע. למה אנחנו משתגעים? ואנחנו מסוגל לעשות דבר כזה, והוא? בטח שאני מסוגל, לא בלך אתה לא מסוגל. מה, זה כיף, אני עוקץ אנשים. אני עוקד, היה פה פעם אחד איזה נבל אחד עם מחה, אסמו, רשע מירושלים, דברים כאלה. מה עשה פה איזה סיבוב על אברכים שאספו כסף לשנים, אברכים מדבר אתכם בגילאים מבוגרים, שאספו סכומים של 100,000, 400,000, 500,000, במשך שנים, אשתו עובד, וזהו, אסף כסף לחתן את הילדים. הוא בא, אמר להם, אני לוקח את הכסף ומכפיל לכם אותו תקופה, יש לי איזה מחשב, רובוט. קיצור, רבותיי, הוא לקח פה בשכונה מאנשים סכומים כוללים של איזה 25 מיליון. וכל הכסף הזה נעלם. וששאלו אותו, תגיד, איך אתה עושה דבר כזה? אמר, אני זאב. וכשאני מוצא תרנגולת, אני דורף אותה. ככה, בלי למצמץ. שמעתם? כשכל אחד, אתה שומע דבר כזה, אתה מזעזע. ואיך אתה יכול לקחת את הלחם של האנשים, סכינים, את הדם שלהם, מה אכפת לי אני? את מי זה מעניין בכלל? אני רוצה את עצמי. איפה הרגשות שלך? אין לו. הוא קיעה אותם. הוא קיעה את הרגשות שלו. הוא נלחם ברגשות. נבוכדנצר הרשע, שאנחנו מדברים עכשיו על החורבן, נבוכדנצר הרשע, חזקיה המלך, צדקיה המלך נכנס לראות אותו, הוא בדיוק קולות אותו אוכל ארנבת חיה. המלכים בזמנו היו אוכלים ארנבות חיות. מה זה חיות? חי, כמו שאומרים, לא מבושל, חי. אבל מת. למה? כדי להיות אכזרים במלחמה. הם מנסים לקנות אכזריות. היה לי חבר, שתבח שמו, אני לא הייתי מאמין בדמיון שלי, אם לא הייתי רואה אותו, לא הייתי מאמין שהוא חזר בתשובה. קראו לו אבי. הוא היה בשכונה שלי, הוא היה צרפתי. שיער עד פה, סוס, מתאמן. היה אוכל סרטנים, צרפתים, היה אוכל צפרדעים, היה אוכל הכל. היה הולך לפרדס, תופס חתולים, תולה אותם ושורף אותם. אמרו לו, למה אתה עושה את זה? תגיד לי, אכזר. אני מתאמן, אני רוצה להיות אכזרי ולא לרחם על אנשים. הולך לקנות את מידת האכזריות. מה שאנחנו עושים לברוח, הוא קונה אותה. אנחנו עושים לברוח, אנחנו עושים את רחמנים. שלושה מידות בישראל, גומלי חסדים, בישנים, רחמנים, ראשי תיבות גבר. זה הגבר האמיתי, גומל חסדים, בישן ורחמן. גבר זה לא אחד שדופק בוקס לשני ולא מעניין אותו. זה אכזר, זה לא גבר. זה שורש מידות רעות של גויים. היהודי הוא רחמן. אז נבוכדנצר הרשע לא היה... הגדיל לעשות. לא היה אוכל ארנבת חיה, יעני לא מבושלת. אלא היה אוכל אותה כשהיא חיה, ממש, נושמת. נותן לביס ואוכל אותה. שקר אלו, התעלף. תראו שאצלם, אכזריות זה נחשב למשהו נעלה. אתם יודעים מה אמר ימח שמו היטלר? הוא אמר שני דברים, אני שונא את היהודים. אחד, שהם הביאו לעולם את המצפון. שמעתם? מצפון. מה זה מצפון? תרצח! תהרוג בדם קר! אל תניד אף אף שאתה הורג בן אדם. זה נקרא משהו שהיהודים הביאו לעולם משהו רע. והדבר השני הוא אמר זה ברית המילה. זה שתי דברים שהוא שונא את היהודים. מצפון זה דבר רע? מה, להיות בן אדם? אצלו? ללמוד מוסר? זה להפוך לאדם הכי רע. כי אתה נהיה רחמן ועדין. מה אתה אישה? תהיה גבר! אצלהם מה זה גבר? שמפוצץ את השני, זה גבר.
איזה גבר שהוא עשק מישהו והוא גזל אותו והוא עקץ אותו והוא הצליח את כל ממונו שזה קיבץ במשך שנים לגנוב לו במכה אחת ולהעלים ממנו, זה הגבר. וואלה, אלה עובדים שנים, אני במכה אחת כל מה שהוא עבד לוקח בלי לעבוד, בלי להתאמץ יותר מדי, וזה הוא קורא גבר, וזה נקרא שודד, וזה נקרא גזלן, וזה נקרא עושק, וזה נקרא אדם הכי הכי רע מעללים ומושחת שיש עלי אדמות. זאת אומרת, מה שאני מנסה לברוח, הם מנסים ללכת לשם. מהמקום שאני בורח, לשם הם הולכים. כשאנחנו מבינים, רבותיי, מה זה יהודי, מה זה נשמה, מה זה עדינות, מה זה להיות שווה ודומה למי שאמר והיה עולם, ליישבות צורה ליוצרה, לדמות את עצמי לקוני, מה הוא רחום, הפתה רחום, מה הוא חנון, הפתה חנון, מה הוא גומל חסדים, הפתה גומל חסדים. אז אני מבין מה מטרת העולם, אני מבין. בוא הנה, כך ברא בורא עולם את עולמו, ברא אותך בתור פרא אדם, ואושיב אותך בעולם הזה כדי לתקן את המידות שלך, לא להשחית אותה. לא להשחית את מידותיך, זה לא המקום. מתי כל זה, בלי התבוננות, לא מגיעים לזה. לא מגיעים לזה. היום אדם יכול להמציא אידיאל, ותראו מה שהולך ברחוב, אידיאל. איש התחתן עם איש, אישה עם אישה, שתי אבות, ארבע אמאות, שלושה איזה, ארבע איגואנות, שש חתולים, שבע כלבים. אז היה, אתה מסתכל, בוא נה, מאיפה זה בא? ככה הוא החליט. יש בסיס למשהו שהוא אומר? יש מישהו בסיס למה שהוא אומר? הכל זה השחתה. שמו את אותם אותות בקרב מועדיך, ככה הוא החליט וככה זה יהיה. אהרון ברק בא בבית המצפת העליון, אזכיר את השם שלו, אזכיר את השם שלו, קבל עצבים. הוא בא ואמר, הכל שפיט, הכל זה, יום אחד הם עשו מחטף. זה לא קשור לחוק, תדעו לכם, זה היה מחטף של יום. ביום שרוצים להחזיר את המצב באמת להיות אמיתי, הם עומדים ומרימים את ה... עומדים על רגליים האחוריות, תגיד לי, מה אתם רוצים? הפכתם את המדינה לדיקטטורית, והם אומרים שזה דיקטטורה. ואנשים רוצים ללכת ול... אנחנו לא נעשה צבא, ורבי אלופים, ותתי אלופים, ו... אם זה תת אלוף, זה רב אלוף, אני מעדיף שלא יהיה בצבא. אחד כזה יגן עליי? לך הביתה, אני מעדיף. הקדוש ברוך הוא ישמור עלינו, אני לא צריך אותך. לך הביתה. האמינו לי, רבותיי, אם אני בכל שום שנה, כל מי שאמר שהוא מתפטר מהצבא, אני מעיף אותו. מעיף אותו, לך! תהיה מי שתהיה, אני לא רוצה אותך. לך! אנחנו כבר נסתדר. לך! האמינו לי, הם חוזרים על ארבע. גם אם תרצה לחזור, לא תחזור. אתה עושה לי טובה, לך הביתה. אתה מפקיר את המדינה שלך בגלל מה יבוא אויב? אני לא נלחם. ואחר כך הוא יגיד, החרדים לא עושים צבא. אלא אתה עשית צבא, מה עשה ממך הצבא, תגיד לי. מה עשה ממך הצבא? אהוד ברק, אהוד ברח קראו לו, אתם זוכרים? הוא ברח מלבנון, החמר הזה. זה ממריד את כל העולם על ישראל, זה פשוט לא יאמן, זה היה ראש ממשלה. אני חושב היום אני רועד, זה היה המנהיג שלי, בואי נראה. זה נס שאני חי. רבותיי, זה היה אנשים בצבא, אני מזדעזע. אם אלה שמרו עליי, אוי ואבוי לי. בידיים של אלה הופקדו חיינו. מטורף. זה הזוי. איזה צבא, איזה צבא היה לדוד המלך? מישהו יודע איזה צבא היה לדוד המלך? איזה צבא היה למשה רבנו? איך יוצאים למלחמה? איזה קדושה, איזה טהרה, איזה החלטיות, איזה הכרעה, איזה דברים ברורים. יש ימינה, שמאלה, אין. יש שאלה, שואלים את הסנהדרין. יש שאלה, שואלים באורים ותומים. עונים להם, הקדוש ברוך הוא אומר, תעשו ככה, הכל מדויק, אין יותר מדי בלבולי מוח. היום כל פרש, כל פרעוש יהיה לך איזה מבין. מה אתה מבין מהחיים שלך? וזה פשוט לא יאמן. כולם קוראים למרד, למרי, לאנרכיה, לטירוף. הם אומרים, חכה, עד השבוע, מה נעשה? אנחנו נשביט את כל המדינה, אנחנו... מה הסוף? תגידו לי, זה מטורף. זה מה שקורה, רבותיי, שאנשים ממציאים מהראש שלהם דתות, ממציאים מהראש שלהם נימוסים, ממציאים מהראש שלהם קווים שלא קיימים בעולם. רבותיי, הקווים של התורה הם קווים ברורים. ואף פעם לא ראינו שהקווים האלה נכשלו. אף פעם לא ראינו שהקווים של התורה נכשלו. במשך כל ההיסטוריה, תסתכלו. מי ניצח את כל העולם? מי היה זה שניצח כל העולם כולו? תגידו לי אתם. מי עמד מולנו, רבותיי? ערים וגבעות אנחנו מחקנו.
מי שרוצה להתחזק ולראות מה זה עם ישראל בתפארתו, תסתכל בספר יהושע, תראה מה זה מלחמת 31 מלכים. תראה איזה טקטיקות, תראה איזה ניסים, תראה איזה מחיקות, תראה מה עשה חטא אחד של האחן, איך לא הצליחו במלחמה, ואחרי זה שתקנו בשנייה אחת מוחקים את כולם. תראה מה היה שם בעזקה, שם הולכים, ישראל הולכים להילחם בשביל הגבעונים. תסתכל, השם הוריד אליהם אבנים גדולות מן השמיים, אבני ברד, מפרק להם את העצמות. והכי מצחיק, פלא פלאות. רבותיי, עם ישראל נוטפים אחריהם. אחרי אלה שבאו ללחם בגבעון, הרי הגבעונים, אתם יודעים מה היה עם גבעונים? הגבעונים באו לעם ישראל, הם ראו שעם ישראל, והגבעונים זה היה חתיכת עם. מעצמה חזקה מאוד, והם פחדו. ראו שעם ישראל כובש, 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 שאמרו, אנחנו לא מתעסקים עם הדתיים האלה. אתה תהיה חזק, תהיה חלש, אתה איננו. איפה עוג, איפה סיחון? אפילו סיחון, אומר רשי, סיחון שהייתה, סיחון, הייתה סגורה עם חומה, אפילו סיחון הייתה מלאה יתושים, ולא ענקים, אין אדם יכול לכבוש אותה. יתושים. תאר לך צמחה שגם חומה ענקית, וגם אנשים ענקיים, וגם חזקים מאוד. ומי בא לכבוש אותם? כמה עבדים שברחו מצרים. מה הסיכוי? ספר לי, ידידי. הענקים האלה יורדים למטה, עושים לכל אחד שקלווין, ככה. תורה אנשים עפים. ככה, ככה מעיפים. עוג מלך הבשן לוקח, אך קובר את כולם. אם השם לא עושה את זה, קובר את כולם. תחשבו על מה מדובר כאן. כולם נהנו. באים הגבעונים, אומרים, שמע, שמע, שמע. אנחנו, יש לנו מספיק זכר, לא רוצים למות. מה עשו? הם יודעים שהם אחד מהאומות שצריכים למות. באים ליהושע, לקחו נודות נפוחים, מבוקעים, נעליים קרועות, בגדים בלויים, לחם מלא נקודות, ובאו ליהושע, אמרו, שמע, אנחנו באנו מדרך רחוקה, אנחנו עם רחוק, תראה, את הלחם הזה הוצאנו חם מהבית, הנודות היו חדשים, הכל התבקע, תראה שדרך ארוכה עשינו, תקבלו אותנו אליכם, בבקשה. אמר להם יהושע, ושחשת בהם, אולי בקרבי אתה יושב? אולי אתם שקרים? לא, מה פתאום? עם ישראל נשבעו להם שלא יגעו בהם, ובסוף נודע להם שזה הגבעונים. אי אפשר כבר לעשות להם כלום, כי נשבעו להם. מה אמר יהושע? טוב, אין ברירה. אמר להם, אתם אוי ואבוי שמה שעשיתם, אבל תהיו שואבי, חוטבי עצים ושואבי מים. יאללה, תעזרו לעם ישראל. חזרו לעיר שלהם. הם מוגנים, עכשיו לא יפגעו בהם, נשבעו להם. וישמע, או המלך פרעם, אני יודע איזה שמות יש להם, פירם, פרא אדם, דרובים, כל המשוגעים היו שם, שלח לחושם וחושם, שלח לירשלב, אל תשאל מי לא הגיע. אנחנו הולכים להילחם עם גבעון כי השלימו עם ישראל. גבעון שהולכים לעם ישראל. תראו, באים להילחם איתי כי אנחנו באנו אליכם והשלמנו, ומה עשו? אנחנו כביכול נתנו מורך בלבבם של האחרים, כי אנחנו עשינו תקדים, פחדים מעם ישראל, וכזו מעצמה, אז באו להילחם איתי. יהושע, בוא תעזור לי. יהושע עולה, אומר לו, הקדוש ברוך הוא, אל תפחד, את כולם תלך תפרק, אני איתך. רבותיי, יהושע הולך ורודף אותם, את כל המלכים האלה, חמישה מלכים. הם רודפים אותם, והשם הוריד עליהם אבנים גדולות מן השמיים, אבני ברד. אומר המלבים, תגיד לי, אני רודף אחריהם ויורידים עליהם אבני ברד, איך לא נופל לי גם על הראש? אומר המלבים, תראה איזה נס. אני רודף אחריהם, האבן יודעת, זה יהודי, לא, לא. מי זה? מוישה, מה פתאום? תוריד את זה לראש מוחמד. אתם יודעים מה זה? האבנים מדויקות ומסורטטות, כל אחד כמה זה פצצה בתוך הראש. ורבים המתים מן האבנים יותר מהמתים שהמיתו עם ישראל. אתה יודע מה זה? תורך ברד כזה גודל נופל? אני הייתי בורח הביתה. והיו שיהודים מושכים לרוץ. מה אתה רץ? השם איתן, נטפחי. תורך את האבן, על מוח שלו. איך זה? השם נלחם להם במצרים. ברד יורד במצרים, אתה הולך ברחוב, זה אש מתלקחת בתוך הברד. זה יורד, זה רואה יהודי, זה לא נוגע. ברחוב הולכים עריות, דובים נמרים, יהודי לא נוגעים. אז מה? אז מה, אנחנו לא נתבונן על עצמנו ונראה איך אנחנו חיינו במשך דורות? לא נסתכל על ההיסטוריה שלנו. לא נבין מכוח מה אנחנו ניזונים. מה אנחנו ניזונים באמת מכוח של צבא כזה או צבא אחר, נשק כזה או נשק אחר, באמת בזה אנו תלויים, ליצנות אפילו לנסות לחשוב על זה. מי יכול לעמוד מול כל אלה שמסביבנו? ידע לך, אל מוציאה ממצרים כתועפות רעם לו, רק אל יכול להוציאה ממצרים. מצרים סגורה, אף פעם לא ברח עבד אחד ממצרים. מצרים הייתה מחושפת ברמות שאין דברים כאלה. היו עריות, היו דובים, היו נמרים, היו חמורים, היו כלבים. ברגע שהעבד ברח, כל הכלבים שהיו דמויות, היו נובחים, כל החמורים נוערים. אתם יודעים איזה הזעקה? זה לא הזעקה באזור אחד. כל מצרים, אי אפשר לברוח. ומי שתופסים אותו, מרסקים אותו. פה רבותיי, עם ישראל, עם שלם, יוצאים בעיצומו של יום.
במצרים, הכל פתוח, והם יוצאים החוצה, והמצרים עוד אומרים להם, לכו, עופו מפה. קראנו פרשת שבוע, מסעי, נכון? ומצרים מקברים את אשר ציווה השם, אשר יקרא השם. וכולם במצרים משלחים, מגרשים את עם ישראל, כי אמרו כולנו מתים. מי יכל לברוח ממצרים? מי יכל לנצח במלחמת ששת הימים כזו, מלחמת ניצחון? מי? מי רבותיי, תראו לי בעולם דבר כזה. אין היגיון, זה היה מצב ששת הימים, אמרו זהו. אנחנו גמורים, אין מדינה. מוחקים אותנו כולם. והשתבח שמו ויתעלה לעד. אין היגיון בכלום. רבותיי, העם הזה נטול היגיון. נטול היגיון. למה? עם ישראל זה עם של תורה. זה עמו של אלוקים. אז מי שרוצה באמת להשיג חיים אמיתיים, חיי אמת, חיי יושר, ודאי שהאמת, איך כתוב, אמת כנה? אמת צריך לקנות. שקר לא צריך לקנות, יש מלא. חול, כמה שאתה רוצה יש בחוץ. חוץ מכבודכם זבל ולכלוך יש מלא ברחוב. יעלומים? צריך לתרוח. מי שרוצה להשיג תורה, להשיג אמת, להשיג עולם הבא, הוא יצטרך לעבוד. אמת כנה. שקר? לא צריך לקנות. שקר יש בטונות, בלי סוף. אמת צריך לקנות אותה. צריך להתאמץ בשבילה. צריך להילחם בשבילה. יהיה לך קשיים, יהיה לך התמודדויות, יהיה לך בעיות בדרך, יהיה לך כל מיני חברים שיפטרו אותך מהצד הזה ומהצד הזה, דודים, או דודו, בן דודו יגעלנו, יבוא להגעיל אותך, להרוס לך את החיים. תדע לך דבר אחד, אל תעזוב בחיים שלך את היד של הקדוש ברוך הוא. תחזיק לו את היד חזק. וכשבאים עליך משברים, תרים עיניים למעלה ותצעק. תרים עיניים למעלה ותצעק, ענני השם, ענני. אפילו חרב חדה בונחת על צווארו של אדם, על מנת סומן מהרחמים. הנה, מאיפה למדנו את זה? יהושפט המלך. חשבו שזה אחאב, באו להרוג אותו. ויצעק יהושפט אל השם והשם עזרו. מלמד שלא היה חסר אל החיתוך הצוואר בלבד, אומרים חז"ל. שמו לו כבר את החבל על הצוואר. הוא צעק! כך אמר דוד המלך. מי זה היה? חזקיה המלך. כך מקובלני מבית אבי אבא. מי זה אבי אבא? זה יהושפט המלך. אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם על ימנה עצמו מן הרחמים. שמה? הוא צעק והשם עזרו. לא, חסר החרב כבר פה! היה חסר החיתוך הצוואר! אפה, צעקת אליי, כל אשר יקרא בשמי יימלט. נגמר. סתרים עיניים למעלה. תלחץ על לחצן מצוקה. קדוש ברוך הוא עונה. קרוב אדוני לכל קוראיו וכל אשר קראו באמת. רבותיי, בלי מוסר, אנחנו עבודים. אם אין מוסר, אנחנו עבודים. אם האדם לא יבדוק את עצמו ויסתכל על כל הצדדים, ימינה, שמאלה, אחורה וקדימה, ויעקב אחרי עצמו וירגל אחרי עצמו, אנחנו עוד מעט מקרבים לחודש אלול. עוד מעט צניחות. הכל עף. עוד רגע צניחות, ועוד רגע כיפור, ושנייה אחרי זה סוכות, ופתאום השנה רבה, ויאללה שמחת תורה, ויאללה חורף. עוד פעם, גשם, והשתבח שם עולה, אנשים מגיעים פה עם בעילי, מה נהיה? כל התאפה אפשרי, איתי מחלים את הזמנים. החיים תסים. אלול, ויעללון יתראה. מה זה יעללון? וישלח לך אנשים, ויתורו. יתורו, יעללון. אלול מלשון לתור, לרגל. לרגל אחרי עצמי, לבלוש אחרי עצמי, להיות מרגל של עצמי ולראות אם אני בסדר או לא בסדר. לתקן. זו העבודה. עבודה זה העבודה של האדם כל החיים שלו. כל החיים שלו האדם צריך להיות בבדיקה יומיומית. רגע, רגע, לרגעים תבחננו. רגע, רגע, כל שנייה האדם צריך להיות במבחן עצמי מול הבורא יתברך. ולדעת, אני רוצה להיות הכי טוב. אני לא מסתפק. אתם יודעים, יש את אלה שמחפשים תמיד את הפסגה. מצליחנים, אוהבים את ה... איך קוראים להם? שכחתי את השם הזה. איזה שם באנגלית. פרפקציוניסטים. אוהבים להיות הכי טוב, הכי הכי למעלה. רבותיי, בואו נהיה פרפקציוניסטים בחיים שלנו, במציאות שנולדנו. אני רוצה להיות הכי טוב. אני לא מסתפק באמצע. חצי. לא, לא, לא. אני רוצה שלם. אני רוצה להגיע לפסגה. שם אני שאוף. שם אני רוצה לעלות. ודאי וודאי, רבותיי,
שתאוות ניבו נתת לו, והרשת שפתיו בן מנעת הסלע. אדם שיש לו תאווה גדולה, ורצון גדול להתעלות ולהגיע למעלה, הקדוש ברוך הוא ייתן לו יד וירים אותו. הכל תלוי ברצון האדם, כך אומר הבעל שם טוב הקדוש. זה עיקר האדם, זה הרצון שלו. איפה שהאדם רוצה, שם הוא נמצא. תרצה להיות גדול, אתה תהיה גדול. איך אמר פעם מישהו, בזה אני מסיים? אמר, צריך לרצות להיות גדולים. כדי שלפחות מהרצון של הגדולים, לפחות נגיע לאמצע. אבל אם תרצה להיות באמצע, גם להתחלה לא תגיע. תשאב גבוה, לפחות אם תעלה, גם לא תגיע לפסגה, תגיע לפני הפסגה. אבל אם יהיה לך תאווה להיות באמצע, אז אתה תשאר במקום שלך, לא תזוז בכלל. צריך לרצות רבותיי, לשאוף, להגיע גבוה. יראת שמיים, קלה כבחמורה. מה כתוב בשולחן ערוך אני עושה, לא אכפת לי אם זה נוח לי, מה מעניין, זה הדין, ככה אני עושה. וואו. וואו וואו, אשרי האדם הזה רבותיי שבאמת יודע לקחת את החיים שלו נכון, יודע לכוון את עצמו ולא לוותר לעצמו. מי שמוותר לעצמו, רחמים עצמיים בסוף הוא יכעס על עצמו. אל תוותר לעצמך, אל תרחם על עצמך, לך קדימה, לך בכוחך זה והושעת את ישראל, לך, לך, תשיע את השם של הישראל שבך, שלא תהיה גוי, להתקדם, להתעלות, לא לוותר לעצמנו, זו רבותיי המשימה. זה הצבא. צבאו של הקדוש ברוך הוא, זה הצבא. לקחת את עצמנו לידיים ולא לוותר. איך משיגים את זה? אם לא לומדים מוסר, אין סיכוי כזה בעולם. בעולם אין סיכוי. שתהיה מה שלא תהיה, זה לא יעזור לך. לימוד המוסר זה מה שמקרב את האדם לבורא, מקרב את האדם לתכלית שלו, ובעזרת השם יתברך בורא עולם יעזור לנו, שבאמת אנחנו נעשה את ההשתדלות שלנו, ומלמעלה יעזור לנו, ונזכה באמת לעלות מעלה מעלה.